יודעים שאתם לא ביחד פעם ראשונה בחיים שלכם, תאומים, אהובים. נשאר להיות חזק כמו שאתה. תהיה חזק. אנחנו פה. בקרוב זה יקרה. It's mama. Hirsch. It's day 328. We are all here. All the families of the remaining 107 hostages. Hirsch, we are working day and night and we will never stop. אנחנו נחזיר אותך הביתה, אנחנו מבטיחים! כרמלי, אנחנו לא מוותרים עלייך! I need you to know that I am giving you now the blessing I give you every single morning when I pray for you, and every Friday night I go out on the porch and I put my hands up toward Gaza and I give you the Kohanic blessing. May God bless you and keep you. May God shine his face upon you and be gracious to you. May God lift up God's face toward you, and may God give you peace, and may God bring you home now. תחזיקי מעמד, תחזיקי מעמד, כרמל גת, תחזיקי מעמד. כרמלי, אנחנו כל כך גאים בה. אידי, חן! אני יודעת שאתה לא שומע אותי, אבל אני פה! אני פה! אני לא אבטר עד שאתה תחזור הביתה. אני אמשיך לרוץ בכל מקום בעולם עד שנביא עסקה שתשחרר אותך ואת כל החטופים. אתה הגעת לכאן להתגייס לצבא, אנחנו דואגים לך. תשמור על האנשים שמסביבך, תחזקו אחד את השני,